טוב, אז דבר הבא, אחד המשפטים שהמטופלות שלנו מאוד לא אוהבות לשמוע, ובצדק, זה כשאומרים להם, תרגיל ותיכנסי להיריון. מי שפה מטפל בתחום של פוריות, בטח יודע את זה, ושומעים את זה הרבה. אני תמיד אומרת להם שדווקא עצם הניסיון להירגע הוא מאוד מאוד מלחיץ. אז שיבואו לדיקור סיני, ובדיקור סיני יעזרו להם להירגע, וזה מה שקורה בדרך כלל, וזה עובד יופי. אבל אסור לשכוח שעדיין הגורם השכיח ביותר והבלתי מאובחן לאי-פוריות בלתי מוסברת הוא סטרס, וצריך לטפל בו. זאת אומרת, זה שאומרים לא להגיד, זה עדיין לא אומר שצריך להתעלם מזה, אוקיי? הסטרס משבש את התקשורת הציר ההורמונלי, גורם לשחרור של אדרנלין ופרולקטין שיכולים לשבש את מהלך הביוץ התקין, אוקיי? הוא גורם להיפרוסטימולציה של מערכת העצבים הסימפתטית, וברגע שזה קורה נפגע זרימת דם לרחם ולשחלות, אוקיי? כל איבר אמרנו את זה כבר, כל איבר זקוק ככה לזרימת דם תקינה.